مرحبا يا إخوان والسلام عليكم صباح الخيرات وشهر الليرات. אהלן חברים, מה שלומכם? בוקר טוב, איתכם ויתר דוד מלאו הדרכות לימודי ערבית, והיום נלמד ען الساعة. היום נלמד על השעון. סעה בערבית גם שעה וגם שעון, בסדר? וזה קצת שונה מהשעון שאתם מכירים. איך עובד השעון הערבי? בואו נראה, אבל לפני כן בואו נכיר כמה מושגים ומונחים שמאוד חשוב להכיר אותם לפני שאנחנו צוללים לחומר. אז אלה המילים שלנו. המילה רובע זה רבע, טולט שליש, נוס חצי, המילה אילה שפירושה פחות, והשאלה קדש הסעה, כשרוצים לשאול מה השעה, קדש הסעה, יש כאלה שופכים את הקוף לאלף, קדש הסעה, משמעות היא מה השעה או כמה השעה. המילה קדש משמעותה היא כמה. לא ניכנס לנושא הזה עכשיו של כמה, שלנו כם, שלנו קדש, זה נושא אחר, אבל כשרוצים לשאול מה השעה, שואלים קדש הסעה. עכשיו, איך עובד השעון הערבי? בואו נראה, ואיך המילים האלה משתלבות לנו בתוך השעון. שימו לב. יש לנו את השעון הערבי, והוא קצת שונה מהשעון שאנחנו רגילים ומכירים, למרות שזה גם הולך ביותר ויותר לשעון שאנחנו רגילים, הדקות הרגילות, אבל השעון הערבי הוא הולך בקפיצות של 5 דקות, בסדר? ולכן, יש לנו פה דוגמה, את השעה 4, אוקיי? אז השעה תהיה סעה 4, אוקיי? השעה הבאה תהיה 4 ו5, 4 ו5, אחר כך 4 ו10, הכל הולך בקפיצות של 5, 4 ורובע, בסדר? 4 ורבע, בעצם 4 ו15 דקות, בעדין אחר כך יש לנו 4 ו20, 4 וטולט, טולט מזכיר לכם זה שליש, שליש מ-60 דקות, בשעה הבאה אנחנו קופצים לחצי שעה ומורידים 5 דקות, אז 4.25 יהיה 4 ונוס, 4 וחצי, נוס זה חצי, אלא פחות 5, 4 וחצי פחות 5, 4 ונוס אלא 5. השעה הבאה תהיה 4 ונוס, שזה 4 וחצי, לאחר מכן 4 ונוס ו5, אוקיי? 4 וחצי ועוד 5, לאחר מכן אנחנו קופצים לשעה הבאה, אוקיי? השעה שמגיעה אחרי השעה 4, שזה השעה 5, ומתחילים להוריד ממנה, ולכן 4.40 יהיה 5 אלא טולט, בסדר? 5 אלא טולט, 5 פחות שליש. לאחר מכן 4.45, 5 אלא רובע, 5 פחות רבע, אוקיי? לאחר מכן 4, אם אנחנו רוצים להגיד 4 ו50, אז יהיה 5 אלא 10, לאחר מכן 5 ל5, 5 אלא 5, אוקיי? והשעה האחרונה זה 5. אז זה השעון הערבי חברים, ככה עובד בקפיצות של 5 דקות, קצת שונה, קצת לא מוכר, אבל מתרגלים לזה צ'יק צ'ק. מוזמנים להיכנס לאתר הבית שלנו לקבל תכנים נוספים בכתובת להב.co.il, lhav.co.il, או בדף הפייסבוק שלנו, או בקבוצת הוואטסאפ. יעתיקום אל-עאפיה שבאב ובנג'אח.